מסתכלת, וואי, יש לך אומץ לזרוק לה? בוודאי. אולי תנסי ככה. יופי, ארנון, עכשיו היא הלכה. גם ככה היא לא הייתה שמה עלינו. ארנון, ארנון, לכל אדם יש את המגרעות שלו. החוכמה היא לדעת כיצד להבליט את החלק היפה שבך. פשוט תסתכל ותחשוב מה יפה בך. יואו, איזה מהפנטת. וואי. שתיים, שלוש. מתי כבר? אפשר לשבת? בוודאי, זוהי מדינה חופשית. להבדיל אלפי הבדלות מן המשטר הקומוניסטי, כמובן. וואו, סוף סוף בחור עם שכל. לא אתכחש. תגיד, אפשר את הטלפון שלך? יש! אל תתבאס, זה לא אתה, זה אני. זהו, הרסת את הכל. אף פעם לא תהיה לי חברה. די כבר, די כבר, מה אתה עושה? מה אתה עושה? איזה דביל אתה, עכשיו אני אחנך אותך. חכה איזה בושות אני אעשה לך. סליחה? סליחה, בואי אלה בבקשה. בבקשה, אל תעשי שום דבר. כן, כן, את יכולה לבוא הנה, אני לא אשח אותך. די, שתיים, שלוש. שלום. את רואה את הבחור הזה שיושב כאן לצידי? יש לו שיניים איומות. ארנון, תראה לה. אוקיי, אוקיי, תמתיני רגע בבקשה. ארנון, לפניך בחור הנאה. תגיד לה שלום, בבקשה. אוקיי, אוקיי, תמתיני רגע. ארנון, מה השעה עכשיו? ארנון, הבחורה ממהרת לביתה. מן הראוי שתגיד לה כבר מה השעה ותפתור אותה מן העונש הזה. אוקיי, בסדר. את רשאית ללכת. מה חשבת שאני טמבל? אופס. את רואה? את רואה? תראי מה זה, תראי את השיניים! ממש חולד, שלא לומר פותחן קופסאות. נו, מה את אומרת? יש לי רק דבר אחד להגיד לך. את פשוט חתיכה ענקית שלך המסריח שהיה חרבן השטן! או שאתה כזה חמוד. רוצה לעלות אליי הביתה? לא, אתה יודע, אני פה עם חבר שלי. טוב, איך שאתה רוצה, חמוד. ביי. מה, אתה דביל? למה לא הלכת איתה? איכס, ראית את השיניים שלה?